היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז היום אני הולכת לעשות לכם את החלק השני של מגיבה לדעות לא פופולריות. מלא מכם ביקשתם שאני אעשה את זה. אם אתם רוצים לראות את החלק הראשון, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אני אראה לכם מה אני הולכת לאכול. טוב, אז מי שזוכר בסרטון של האתגר 24 שעות אוכלת רק אוכל חריף, שאל תנסו אותו. אני לא ידעתי שזה לא בריא ושלא כדאי לעשות דברים כאלה כי זה הורס את הקיבה וזה עניינים. בהמשך גיליתי, וכמו שראיתם את הסוף, מי שלא יודע, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. אני הבטחתי לעצמי שאני בחיים לא אוכל יותר רמן חריף. מפה לשם לא עמדתי בהבטחה שלי. אני פשוט ממש רוצה לנסות את הרמן החריף הזה. זה בטעם בלק בין, שזה בעצם שהוא שחורה. זה אמור להיות חריף, אבל לא חריף יותר מדי. יש לנו את האטריות. שמתי מים רותחים, אני אכסה את זה. עברו כמה דקות, עכשיו אני אסנן את המים. סיננתי את הפסטה, מחזירה בחזרה. מוסיפה את הרוטב החריף שלנו, אומייגאד. וואי, זה נראה כמו קאקי. מערבב את הכל ביחד. מוסיפה גם את התוספת שלנו. הייתי צריכה כנראה לחמם את זה במים, לא נורא. ייי, זה מוכן. וכמובן שאני אהיה חייבת חלב, כי זה הולך להיות חריף בטירוף, אני צריכה משהו שירגיע. נגמר. אני כבר לא שותה חלב מלא זמן, אני במקום זה שותה משקה סויה. אני כבר מעכשיו מתחילה להתחרט. אין דרך חזרה, מיכל. וואו, כבר אני מריחה את הריח החריף שיש לזה. אז ביקשתי מכם בסטורי באינסטגרם שלי, אם אתם רוצים לעקוב אתם מוזמנים, שתכתבו לי כל מיני דעות לא פופולריות שבדרך כלל אנשים לא חושבים. ויש לי משחק בשבילכם, כל פעם כשאני אקריא דעה, תכתבו לי בתגובות למטה אם אתם מסכימים עם הדעה שלי או לא. לכולנו יש דעות שונות וזה כל היופי. הדעה הראשונה שרשמו לי זה הקורונה היא המצאה. תנו לי שנייה, בוא נתחיל. אומייגאד. בוא נעשה טעים רצח. זה גם חריף רצח! אני מתחרטת. הקורונה היא לא המצאה, הקורונה אמיתית. אני לא מבינה כאילו למה אנשים חושבים שזה לא קיים. הדעה הלא פופולרית הבאה. נועה קירל מעתיקה מאריאנה גרנדה. אני רוצה לקחת ביס, לא בא לי. לא רוצה. נו, אני כל הזמן אומרת שאני אפסיק לעשות את זה, ואז אני עושה את זה. אבל למה זה טעים? נועה קירל לא מעתיקה מאריאנה גרנדה, לדעתי. אני חושבת ששתיהן שונות בטירוף. אני כן רואה שנועה לוקחת המון השראה מאריאנה, אבל בואו, כאילו, כולנו לוקחים כל יום השראה מזמרים, שחקנים, יוטיוברים, כל דבר שזז. זה בסדר לקחת השראה. אני בטוחה שגם אריאנה בעצמה לוקחת השראה מאנשים אחרים, אין לי מושג ממי, אבל כל העולם הזה זה השראה אחת גדולה. אם היא הייתה נראה את בול כמו אריאנה, אז הייתי אומרת אוקיי, מעתיקה ממנה. זה לא המצב. הדעה הבאה, בנות לא חייבות להוריד שערות. זה קר. בנות לא חייבות להוריד שערות, בנים לא חייבים להוריד שערות, בנות יכולות להוריד שערות, וגם בנים יכולים להוריד שערות. די, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. בוא נפסיק עם כל השוביניזם הזה. בנים רוצים ללבוש שמלה, שילבשו. בנות רוצות לשחק כדורגל, שישחקו. הדעה הבאה, צריך לדבר על פוליטיקה ברשת, ובין היתר גם ביוטיוב. אוף, אני באמת לא רוצה. יש לי נזלת. אומייגאד. למה אני עושה את זה לעצמי אבל? לדעתי האישית, יוטיוברים לא צריכים לדבר על פוליטיקה. אני חושבת שיש לנו אחריות כל כך גדולה, ואנחנו עלולים להשפיע על דעה של קהל מאוד צעיר. אז הקהל הצעיר עלול בעצם לתמוך בדעה הזאת, כשיכול להיות שהם בכלל לא חושבים את הדעה הזאת, והם תומכים בדעה הזאת רק בגלל שהיוטיובר האהוב עליהם אמר מה הדעה הפוליטית שלו. אנחנו היוטיוברים, אנחנו לא מקצועיים או משהו כזה, כאילו אני יכולה להעיד על עצמי שאני לא מבינה בפוליטיקה מספיק כדי לתת את הדעות שלי. חוץ מזה,
מזה שזה עלול להסיט את הקהל ולפלג וליצור ריבים מיותרים. היי, זאת מיכל של העריכה. רק רציתי לעדכן שלפני כמה ימים הציעו לי להשתתף בקמפיין בחירות בתשלום של איזושהי מפלגה, אני לא אגיד את השם שלה, וכמובן שסירבתי. אין לי בעיה לעודד אנשים ללכת להצביע ולהשפיע, אני חושבת שזה סופר חשוב, אבל אני לא הולכת להביע את הדעה הפוליטית שלי או להשתייך בפומבי לאיזושהי מפלגה. לא משנה כמה ישלמו לי, אני לא אעשה את זה. שכל אחד יחקור בעצמו את הדעה שלו. מקווה שהבנתם עד כמה שאני רצינית לגבי הדעה שלי. יומני הערפד זאת סדרה גרועה. וואו, את זה לא ציפיתי לקרוא. יומני הערפד זאת סדרה ממש טובה. לא הכי טובה שראיתי בחיי, אבל היא ממש לא גרועה. לפחות בעיניי. אני ראיתי יומני הערפד כשהייתי ממש צעירה, הייתי מכורה. הדעה הבאה. One Direction זאת הלהקה הכי overrated בעולם. יש להם את השירים הכי משעממים והם ממש לא חתיכים. לא רוצה, לא רוצה. אני לא מסוגלת. אמא, בואי לקחת אותי. מי שכן יודע וצופה בסרטונים שלי ממש מההתחלה, אני הייתי דירקשנית, כן, כן. אפשר לומר שאני עד היום, מן הסתם שפעם הייתי הרבה יותר מעריצה. היום אני כבר לא מרגישה שאני מעריצה מישהו, אני פשוט מעריכה ואוהבת. One Direction הם פשוט להקה מדהימה. יש להם שירים מעולים בעיניי. אני לא חושבת שהם overrated, כאילו להפך, בגלל שהם כל כך טובים, אז יש עליהם הייפ מטורף כבר מלא שנים, כבר מעט שאני בצבא, אפילו לפני. בצדק, כאילו אם אתה טוב אז ידברו עליך מלא. לגבי זה שהם לא חתיכים, אוקיי, כאילו לטעמך לא, לטעמי הם ממש חתיכים. אני לא חושבת שזה בכלל רלוונטי אם הם חתיכים או לא. כל עוד הם כישרוניים ויש להם מוזיקה טובה, זה מה שחשוב תכלס. בבקשה תחזרו. אדיסון וצ'רלי וכל הטיקטוקרים האלה מחול משיגים עוקבים על כלום, הם סתם רוקדים מול המצלמה. למה אני עושה את זה לעצמי כל פעם מחדש? איך? איך? זה קרח. די, די, נו. זה נגמר. אני צריכה ללכת לסופר. ציינת שמות של טיקטוקריות שהן ממש מוכשרות, כאילו בואו נודה באמת, הן רוקדות ממש טוב. אם אני לא טועה, אדיסון וצ'רלי הן רקדניות, כאילו באמת. אם נתייחס לטיקטוקרים אחרים, אני כן חושבת שיש מלא טיקטוקרים שלא באמת יודעים לרקוד, הם כמוני. כל אחד היום פותח עמוד בטיקטוק ופשוט רוקד ומשיג עוקבים. העוקבים בטיקטוק גדלים לכולם כמו לא יודעת מה. אני לא חושבת שזה סתם לרקוד מול המצלמה, זה כמו שאפשר להגיד שאני סתם מדברת מול המצלמה. לרקוד זה גם כישרון, זה כמו שלשיר זה גם כישרון, ולשחק ולצייר. אני כן חושבת שיש אנשים שמקבלים יותר מדי הערכה והם לא ממש עושים משהו, ותכלס זה הקטע בטיקטוק, פשוט לרקוד. מן הסתם יש עוד תכנים, אבל רוב הפוריו שלי זה רק ריקודים. אני לא יכולה לשום את זה יותר, אני פורשת. טוב, הבאתי תירס חם. כן, אני יודעת שזה לא הדבר הכי פוטוגני לאכול מול מצלמה, אבל לא אכפת לי. זה רותח. תוכניות ריאליטי זה רדוד, וואלה כן, כאילו. מה שכן, אני מתה על תוכניות ריאליטי, אפילו שזה רדוד. הרבה פעמים מביאים מסרים בתוכניות ריאליטי, שאני ממש אוהבת את זה. אנשים ממוסחרים זה לא דבר רע, תודה רבה! אני רוצה להתחתן איתך, אני עכשיו קונה לך את הבת. זאת העבודה שלנו. אני אישית לא מתביישת לומר, אוי, נתקע לי בשיניים. אני עושה קמפיינים לפעמים, לא תמיד, בדרך כלל לא, אבל כשאני כן עושה, אני ככה מתפרנסת בכבוד בסופו של דבר, וגם שאר יוצרי התוכן.
ואם אתה מפרסם מוצר שאתה באמת אוהב ואתה גם מקבל על זה כסף, מה רע בזה? אני בטוחה שיש כאלה שהם לא מפרסמים דברים שהם אוהבים ושעושים כל קמפיין שמציעים להם, אבל אני יכולה להגיד על עצמי ועל עוד הרבה אחרים שאני מכירה שאנחנו באמת עושים קמפיינים שאנחנו אוהבים, כאילו ממליצים על מוצרים שאנחנו באמת משתמשים, ניסינו ואהבנו. להתמסחר זה באמת לא דבר רע. תחשבו שכמו שההורים שלכם מתפרנסים מהעבודה שלהם, אז גם אנחנו. מערכת החינוך בוחנת את הזיכרון ולא את האינטליגנציה שלך. וואו, זה משהו שגם אני הרגשתי כשהייתי בבית ספר. אנשים באינטרנט רגישים מדי ומבטלים אנשים מהר על דברים מטומטמים. אני כן מרגישה שלאחרונה ברשת, אז על כל דבר אנשים מעירים אחד לשני, נפגעים גם מדברים שהם לא נועדו לפגוע. כמובן זה תלוי, כאילו כל נושא לגופו, יש דברים שהם באמת מעליבים. אני באמת מרגישה שכל נושא פתאום נהיה רגיש, גם הדבר הכי מצחיק בעולם פתאום הופך לנושא רגיש. לא יודעת, יכול להיות זה בגלל 2020. אני כן חושבת שאנחנו צריכים טיפה כזה לקחת דברים בפרופורציות, כי וואלה, לצחוק זה בריא. לגבי זה שמבטלים אנשים מהר, זה משהו שמעצבן אותי, כי בכללי אני חושבת שצריך לבטל את תרבות הביטול. כאילו, למה לבטל בן אדם? הוא בן אדם בדיוק כמו כל אחד. בסדר, בן אדם עשה טעות, התנצל, הוא השתפר, הוא יבין מה הוא עשה. ובוא נמשיך הלאה, למה לבטל אנשים? שלמות עולם. כל אחד בארץ חושב שאם הוא מוציא שיר והוא מתפרסם, זה אומר שהוא זמר למרות שהוא שר מזעזע. לאחרונה מלא אנשים מוצאים שירים, לא כולם שרים מזעזע. אם אתה רוצה להוציא שיר, תוציא, לא משנה אם אתה שר יפה או לא. בא לך להגשים את החלום הזה, למה שלא תגשים את זה? זכותך מלאה. אני למשל הוצאתי כמה שירים שרובם פרודיה, והשירים שהם לא פרודיה אז הם כאילו לא ברצינות, כאילו אני לא חושבת שאני זמרת. ואם בן אדם הוציא שיר אחד, זה לא הופך אותו לזמר. אתה יכול לקרוא לעצמך זמר, אבל לדעתי זה טיפה מזלזל באנשים שהם באמת זמרים ויש להם קורות חיים מאוד גדולים וקריירה אמיתית של שירה. גם רזות נעלבות כשקוראים להן שטוחה, מקל. זה שמישהי רזה לא אומר שיש את הזכות לפגוע בה. לגמרי. זה באמת לא משנה אם את רזה או שמנה. אני חושבת שזה בכללי לא בסדר להעיר לבן אדם על הגוף שלו. מקצוע התנך בבית ספר זה ממש לא הדתה. זה פשוט שיעור היסטוריה של העם היהודי. אני לגמרי מסכימה. אני לא מבינה למה יש אנשים שחושבים שזה הדתה. כי זה באמת ללמוד על העם היהודי שלנו. לא סתם אנחנו גרים בארץ ישראל. טיק טוק זה מקום לילדים מעל גיל מסוים ולא מתחת. אני חושבת שבשנים האחרונות התוכן שנהיה בטיק טוק הוא נהיה תוכן קצת יותר לגדולים ופחות לצעירים. נגיד מיוזיקלי היה מיועד לילדים מתחת לגיל מסוים. יוטיוב ישראל יותר טוב מיוטיוב חו"ל. אוקיי. אני יודעת שאני חלק מיוטיוב ישראל, אז אני אמורה להרים לו, אבל אני חייבת להגיד את האמת, אני צופה מלא ביוטיוב חול, אני שרופה על התוכן שלהם. לדעתי יוטיוב חול הרבה יותר טוב מיוטיוב ישראל. אני גם מרגישה שלאחרונה יוטיוב ישראל ממש מת, כאילו מלא יוצרי תוכן פרשו, בקושי אנשים מעלים, לא יודעת, זה לא כמו שזה היה פעם. אני ממש מתגעגעת ליוטיוב של פעם. לטבעונים כן מותר להיכנס לצלחת כי זה פוגע בבעלי החיים. אני חושבת שבאופן כללי לא צריך להיכנס לצלחת של בן אדם, לא משנה מה הוא אוכל. אם טבעוני רוצה לגרום לחבר שלו גם להיות טבעוני, אז הוא יכול לעודד אותו לנסות כל מיני תחליפים. יש הרבה דרכים יפות ונחמדות שאפשר לעודד טבעונות. נראה לי ניקיטה מגיע. רגע! חשמלאי. אוקיי. בסדר? שנייה, כן. לא אמרו לי פשוט. הייתי בטוחה שזה ניקיטה, מסתבר שזה היה חשמלאי, לא היה לי מושג שהוא אמור להגיע, ניקיטה לא הודיע לי. אז חיביתי את המצלמה, שמתי מסכה וסיימתי את הסרטון. אז אם נהנתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, תירס חם. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, פרגנו בלייק, וזהו, שיהיה לכם יום נפלא, ביי אוש!